אי חסידים פרה חסידים, אז תאורית ותדר אלו ספיחה מוצא דנוסטו. כן, זה אסם, אלו ספרה דורמיר תות האורית, אז תמדיו נוצ'ה, אל מדיו נוצ'ה, אלו תספרתה וספודה. אבל לפרמרה, מדיו נוצ'ה, נוסטו. אין אירופה, תניה פרובלמה גרבה קונקט נוצ'ה, פוקר תניה קוסטומה לוס, לוס פרסונות באירופה, למטה היהודי, כאילו אל קונטואר אין הקבינו. אז חכמים ביירון להשיג לו ניסיון קדה עניו, ניסיון תקנה, זה לא סטודיה. זה לא סטודיה, לכן זה לא סלה אפורה, אבל זה סלה פרה בית המדרש, פרה סטודיה. לא סלה, תודס, לא, תודס, סתם, כדארון, סאנוס. איזה לסונטו. היותו הקוסן, סיגון איזו, זה התורה, כפסול הסטודיה נסטנוצ'ה, סבא, האוטו לדו. הסיטרה אחלה. אלו דיסן, הייתה אסקריטו, קוסה סאסיס אורסטפן. איזה קוסטומרס אירה מוצ'ו אין אירופה. איזה קוסטומרס, לא ספאיסס, זה לא ספר הדין. נותני אני רק אראה לכל את הסונטו, לא סביה כי אקסיסטו. איזה הסונטו. נותן נותני כבר, לא סמוסלמנות נותני כבר, כאן נותני עוד שפרה אלו נתנה לה. איתון זה ספורסטה מוטיבו, ספר הדין, סיגיון סטודיה, נורמן נורמן. אין הישיבות, אין ארץ ישראל, איזה סי. Siempre es casi 99% estudia normal sin hacer nada. Pero los hasidim que están en Shivot, yo veo mucho veces de los hasidim sale y es todos arreglos que necesita hacer arreglar en este nombre. ¿Para qué no estudiar? Algunos de ellos despertar temprano para completar que perdieron el tiempo del estudio de esto.